איך יודעים אם פרויקט על הנייר הוא נכס שקל למכור אותו בקלות? אם פרויקט לא עובר את המבחן הזה, אל תקנו אותו. הקריטריון הראשון, משלוחי אוכל. פשוט פותחים את אפליקציית קרים או דליברדו, ופשוט בודקים כמה זמן לוקח לשליח להגיע לכתובת שאתם רוצים להשקיע בו. אם חברות המשלוחים לא מגיעות למיקום של הפרויקטים שאתם רוצים לרכוש, עדיף לא להתקרב לאותם אזורים האלה. זה סימן ברור. האזור בלי תשתיות, אז כנראה בגלל שאין שם תשתיות, עליית ערך לא תהיה ולא תגיע. הקריטריון הבא, אם אין בית ספר בינלאומי קרוב, הביקוש לסחירות תהיה מאוד נמוכה. למה? אין תשתיות, אין בתי ספר, אז כנראה לבינתיים לא תהיה עליית ערך. טוב, אז למה זה חשוב? משפחות אף פעם לא מעבירות את הילדים לבתי ספר חדשים, ואנשים פשוט בוחרים לגור איפה שהחברים שלהם והחברים של הילדים שלהם גרים כבר. אין משלוחים, אין בתי ספר, אז כנראה שיש לנו בעיה בתשתיות באזור. וזה אומר שחסרים שירותים בסיסיים, מסעדות, חדרי כושר, מלונות ואירוח לאנשים שמגיעים למקום. בסופו של דבר, בדוביי קונים מה שצפוי לעלות בשלוש שנים הקרובות. אם אתם רוצים שאני אכוון אתכם לפרויקט שקל למכור, דברו איתי, אני כאן. ומי שרוצה באמת להבין איך שוק הנדל"ן בדוביי עובד, יירשמו לערוץ.